שלום רב לכם מאזינים. אולם הנוער אשר בשכונת מחנה יהודה בפתח תקווה מלא וגדוש היום מפה לפה, ומכאן נעביר אליכם את תוכניתנו 20 מי יודע. הפעם תחילה נבקש מן הקהל הגדול להציג את עצמו, בבקשה. אם כן, זהו הקהל, ועכשיו נפנה אל חברי הצוות ונבקש מכל אחד מהם להציג את עצמו ואת מקצוע, בבקשה. שלום, חייל. שאול, פקיד. יאיר, מדריך גדנה. נחמה, תלמידה. אפרים, חייל העומד להשתחרר. זאב, סטודנט. יהודה, חייל בחיל האוויר. אם כן, יהודה, חייל בחיל האוויר, וכאמור, אנו נמצאים במחנה יהודה. אגב, כמה מן המשתתפים בצוות זה הם גם מוותיקי החידון, אשר אולי יש מכם הזוכרים אותם מלפני כמה שנים. הם הופיעו אז כמומחים לתנך, נקווה שגם היום הם יחזרו על מבצע המומחיות לתנך, כיוון שזה יהיה דרוש להם אולי בכמה מקרים, ונעבור מיד לנעלם הראשון. הנעלם הראשון, כנפי נשרים. אני חוזר, כנפי נשרים. הנעלם הראשון הוא נעלם תנכי. נא לשאול. מתרי עשר? לא מתרי עשר. מן התורה? הוא מן התורה, נכון. מבראשית? לא מבראשית. שמות? הוא מופיע בשמות, נכון. יחס יציאת מצרים? זה קשור גם ביציאת מצרים, כן. האם זה קשור למתן תורה? זה אולי בעקיפין, לא משהו. קשור במורה מסוים? זה קשור בכל מיני מורה. שם עצם? יש שם עצם בהחלט, כן. מורכב ממספר מילים? יותר ממילה אחת, כן. שלוש? לא שלוש. שתיים? שתיים, נכון. מה שכתוב על הלוח זה שתי מילים. וזהו עצם, כן. האם זה מעמקות? לא, זה לא מעמקות. שם עצם מוצק? זה מוצק, כן. אבל איזה מין עצם? מתכת? לא מתכת, לא. עץ? גם לא עץ, לא. הקשור מן החי? מן החי, נכון, נכון. זהו עצם מן החי. נא לשאול, נא לשאול. איזה מין חי זה יכול להיות, כן. האם זה פרה? פרה לא, זה לא פרה. האם זה קשור בשליחתו של אהרון? לא קשור בשליחתו של אהרון, לא. זה רק נזכר. פעם אחת? בערך פעם אחת, כן, פעם אחת. נו, איזה מין עצם זה יכול להיות? עצם מן החי. חלק מן החי. מחי מסוים? מין חי מסוים, בהחלט, כן. מהבהמה התהורה? לא, זאת לא בהמה בכלל. זוחל? גם לא זוחל. מעופף? מעופף, נכון. נכון? ועכשיו אתם בדרך הנכונה. אם כן, זהו חי מעופף. מה זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? האם המילה כנף נמצאת שם? כן, המילה כנף נמצאת שם, נכון. אם כן, מה זה? אם כן, מה זה? אני בטוח שכבר נשארים. כנפי נשארים, נכון. אם כן, אנו נמצאים בשכונת מחנה יהודה, שהיא אחת משכונות התימנים הראשונות בארץ, ונזכרנו במונח כנפי נשארים, הקשור בעליית התימנים בימי קיבוץ גלויות. כולכם יודעים שדובר אז על ועשה אתכם על כנפי נשארים, או במילים אחרות, מרבד הקסמים. כמה זמן? 110 שניות. טוב, ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא, גור אריה, כינוי ליהודה. אני חוזר, גור אריה. הנעלם הבא הוא כינוי. נא לשאול. לבן אדם? כינוי לבן אדם, כן. כינוי תנכי? כינוי תנכי, נכון. הכינוי הוא כינוי תנכי. מן התורה? לקוח מן התורה, כן. מספר בראשית? כן, מספר בראשית, נכון. קשור באיזה מאורע מסוים? כן, קשור באיזה מאורע מסוים. מהפרקים הראשונים של ספר בראשית? לא מהפרקים הראשונים, לא. אחרונים? אחרונים, כן, בהחלט. לגמרי אחרונים. כינוי לאחד השבטים? כן, נכון, כינוי לאחד השבטים. לאיזה שבט אתם חושבים שזה יכול להיות? נו? יהודה? יהודה, כמובן, כן. גור אריה יהודה. גור אריה יהודה, נכון מאוד. נכון מאוד, והפעם הצוות עשה מבצע בזק בכמה זמן? 35 שניות בסך הכל. מובן, אנחנו נמצאים במחנה יהודה, ואתם יודעים שהתימנים גם מייחסים עצמם על שבט יהודה, ונזכרנו בכינוי אשר כונה יהודה, גור אריה יהודה, בברכת יעקב. והצוות הפעם הגיע מהר מאוד, ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא, קטיף. אני חוזר,
קטיף. הנעלם הבא הוא פעולה, נא לשאול. על ידי אדם? כן, היא נעשית על ידי אדם. בעזרת מכונה? מכונה זה אולי מוגזם. מכשיר? מכשיר, כן, מכשיר, בהחלט מכשיר. מכשיר מודרני? מודרני? לא, הוא די מודרני בעצם, אבל הוא לא... פעולה מועילה? מועילה, בהחלט היא מועילה, כן. בפעולת בניין? בניין? לא. בפעולת אדמה? היא קשורה בפעולת אדמה, אבל לא בדיוק. המכשיר הזה היה קיים גם בזמן קדום? אני לא יודע אם הוא היה קיים באותה צורה בזמן קדום, אבל משהו דומה לו כנראה היה קיים. מורכב מעץ? מה מורכב מעץ? כן, הפעולה הזאת קשורה ממשהו המורכב בעץ. הפעולה הזו קשורה בשני אנשים. איש אחד יכול לעשות אותה לבד, לא. מכשיר גדול? למה אתה קורא גדול? יותר מהשולחן? לא, זה מוגזם. הרבה יותר קטן מהשולחן. האם אפשר לאחוז אותו ביד? כן, אפשר וצריך לאחוז אותו ביד. האם הפעולה הזו משתמשים בה בכלי מסוים? איזה כלי? מה זאת אומרת כלי? יכול להיות מזמרה או משהו, דבר כזה. כן, כן, בהחלט, בהחלט משהו כזה. זה קשור בתקופה שלנו? כן, נכון. לקטיף? קטיף, נכון, יפה מאוד. יפה מאוד. כן, כאן, בסביבות פתח תקווה, יודעים יפה יפה את המושג קטיף, ועכשיו עונת הקטיף, והצוות הגיע בכמה זמן? דקה וחמש שניות, ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא, קמיע. אני חוזר, קמיע. הנעלם הבא הוא עצם, נא לשאול. עצם דומם? כן, הוא עצם דומם. קשור לעדה התימנית? כן, קשור לעדה התימנית. קשור לעדה התימנית. האם הוא מורכב משני דברים? משני חלקים? אני חושב שהוא בדרך כלל מורכב משני דברים, כן. האם יש בו קשר מהעצם מן החי? מן החי? אני חושב שלפעמים יש חלק מן העצם שעשוי מן החי, אבל אינני יודע אם תמיד. יש בו גם ממתכת? יש בו גם מתכת בדרך כלל, כן, בהחלט. מורכב משני מילים? לא, מה שכתוב על הלוח זה מילה אחת. אפשר אולי לומר את זה גם בשתי מילים, אבל אני הסתפקתי במילה אחת. האם העצם הזה הוא תמיד מורכב משני דברים? אני חושב שכן, תמיד משני דברים. האם זה קשור לחדר התימני? לחדר? לא, לחדר זה לא קשור. האם זה קשור לאמונה התימנית? אני לא יודע אם מותר לקרוא לזה אמונה, אבל אתה מתקרב, בהחלט, נו. האם יש לזה איזה מושג רפואי ב... כן, כן, כן. כן, מה זה? קמיע. קמיע, יפה מאוד, יפה מאוד. כן, ישנו מנהג בעדה התימנית לקשור לילד קמיע, והקמיע מורכב בדרך כלל משני חלקים, ממין נרתיק, אני חושב, בדרך כלל של כסף, ובתוך אותו נרתיק ישנו קלף אשר עליו כתוב משהו. אם כן, הקלף הוא למעשה בדרך כלל משהו מן החי, ולכן אמרתי שיש משהו מן החי. וכמה זמן? 50 שניות בסך הכל, והצוות באמת התחיל יפה, ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא, אליפז התימני. אני חוזר, אליפז התימני. הנעלם הבא הוא דמות, נא לשאול. תנכית? כן, דמות תנכית, נכון, התחלת אותו. מספר בראשית? לא מספר בראשית. מהתורה? גם לא מן התורה. מהנביאים? גם לא מן הנביאים. מהשופטים? השופטים זה כלול בנביאים, עד כמה שיודעים. דברי הימים? לא דברי הימים. מהכתובים? מהכתובים, נכון. מהכתובים, בהחלט. כתובים ראשונים או אחרונים? האם היא דמות סמלית? מה זה כתובים ראשונים או אחרונים? האם היא דמות סמלית? לא, היא לא דמות סמלית, היא דמות ממשית. האם המעשה שבנושא הזה, הוא משמש לנו כאיזה סמל למשהו מסוים? יכול להיות, כן, משמש כסמל. הדמות הוא נביא? הוא לא ביוק נביא, לא. יחד עם הדמות הזו קשירים עוד כמה דמויות? כן, נכון, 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 אבל רק בסדר. האם זה בספר תהילים? לא, זה לא בספר תהילים. האם זה קשור בספרים האחרונים שלנו, של הכתובים? בספרים של הכתובים, בהחלט. אה, איוב? מה? איוב, נכון. נכון, הספר הוא איוב. האם זה אחד מראי איוב? כן, נכון, אחד מראי איוב. האם זה אליפז התימני? נכון, נכון. כן, עוד דמות אחת, שבאמת טבעי מאוד שנזכר בה היום, בספר איוב, אחד מראיו נקרא בשם אליפז התימני. ונזכרנו בה היום כמה זמן? דקה ושלוש שניות, ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא, חמורו של משיח. אני חוזר, חמורו של משיח. כן, אנו ממשיכים בתוכנית זו ממחנה יהודה, והנעלם הבא הוא דמות, נא לשאול. תנכית? היא לא נזכרת בתנך, לא. מדינית? מדינית?
אולי תעשה גם דברים מדיניים, אבל אני לא בטוח. היסטורית, לא היסטורית, כאילו. דמות אדם? דמות אדם, לא, היא לא דמות אדם. בעל חי? בעל חי, נכון. נכון, אם כן, זה טוב. ובהמות הבית? בהמות הבית, כן, בהחלט. האם זוהי... מה רצית לומר? בהמה תורה? לא בתורה, לא. הבהמה זו... האם בהמה? תהורה? לא, אני חושב שלא. היא בהמת מסע. מסע? כן. האם זו דמות ספרותית? הבהמה הזאת היא דמות ספרותית, כן, נכון. תורת השלום? האם זה חמור? חמור, נכון. האם אין זה בלק חמורו? לא, זה לא חמורו של בלק, לא. וגם לא אתונו של בלק. של בלעם רצית לומר, כמובן. נא להמשיך, כן, הזמן עובר. האם זו דמות לציון אדם מסוים? היא לא לציון אדם מסוים, לפעמים קוראים לבן אדם חמור, אבל זאת לא הכוונה. התכוונתי לאדם תנכי. לא אדם תנכי, לא. יששכר חמור גרן. לא, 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 לא זה, לא זה. איזה מין חמור זה יכול להיות? אמרתי שהוא לא קשור בתנך באופן ישיר. האם זה מכשיר ספורט? החמור הזה לא. לא, זה לא חמור ספורטיבי, לא. נא לשאול, נא לשאול. כן? האם זה קשור לספרות העברית? כן, זה קשור לספרות העברית. האם זה שייך למשורר מסוים? לא שייך למשורר מסוים באופן מיוחד. לשליח מסוים. שליח? חמור של יבנאלי. מה? חמור של יבנאלי. של יבנאלי? לא, זה רעיון נחמד מאוד, אבל לא זה. האם זה חמורו של המשיח? כן. נכון מאוד, כן. אני מוכרח לומר שהפעם הצוות הגיע נחמד, והחמור הוא חמורו של משיח. אגב, אלה מן המאזינים שלא ידעו למה התכוון אותו חבר. אחד מחברי הצוות שאל האם זה חמורו של יבנאלי. אם כן, יבנאלי היה השליח אשר יצא מן הארץ לפני שנים רבות, לפני 40 או 50 שנה, אני חושב, לתימן, והיה הראשון אשר עורר את התימנים לעלות לארץ. אם כן, הוא התכוון לחמורו של יבנאלי. חבל, אם לא חשבתי על זה, הייתי מציג זאת בתור נעלם. כמה זמן אגב? דקה ו-35 שניות, ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא, חילבה. אני חוזר, חילבה. הנעלם הבא הוא עצם, נא לשאול. עצם חי? לא, הוא לא חי, לא. מוחשי? הוא מוחשי, כן, בהחלט, אפשר למשש. מוצק? הוא לא לגמרי מוצק, אני חושב, אבל הוא מוצק למעשה. מה? שימושי? שימושי, כן. נמצא כאן? אני לא יודע, אני חושב שלא. מצרך מזון? מצרך מזון, נכון. האם זה מרגרינה? לא, זה לא מרגרינה. פנקס תלושים? מה? פנקס תלושים? פנקס תלושים זה מצרך מזון? אני לא חושב, לא. האם... זה לשימוש יום-יום? כן, תלוי איפה, תלוי מי. האם המצרך הזה הוא חיוני, הוא מיוחד, אופייני לעדה התימנית? כן, נכון. האם זה חריף? חריף, כן, לא פלפל, לא. חילבה. חילבה, נכון. נכון, כן. הנעלם הזה היה החילווה, אחד המאכלים האופייניים לעדה התימנית. חילבה. חילבה, כפי שמתקנים אותי כאן, לא חילווה אלא חילבה. וכמה זמן? חולבה. 20 שניות בסך הכל, לזה באמת הגעתם מהר. ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא, תימן באהבת ציון של מפו. אני חוזר. תימן באהבת ציון. כן, הנעלם הבא הוא שוב דמות ספרותית, נא לשאול. מה הספרות העברית החדשה? למה אתה קורא החדשה? התקופה האחרונה שלנו. מה זה שלנו? מתקופת ההשכלה ואילך. בערך. במאה ה-20. לא במאה ה-20. הסופר עדיין חי? לא, הסופר לא חי. סופר או משורר? סופר. ישראלי? לא ישראלי. יהודי? יהודי בהחלט, כן. מרוסיה? לא בדיוק מרוסיה, אבל לא רחוק משם. מאירופה על כל פנים. מאירופה, כן. מזרח אירופה. מנהיג ציוני? כן, מה? לא מנהיג ציוני. האם הדמות חיה? הדמות היא לא חיה, היא דמות ספרותית. דמות ספרותית חיה, בספר היא חיה. ביצירתו עורר עלייה לישראל? כן, ביצירתו עורר עלייה לישראל, נכון. האם הוא טיפוס גלותי? בכל הכתבים שלו הוא מעורר טיפוסים גלותיים? לא, הוא דווקא מדבר לפעמים על טיפוסים ישראליים גם כן, למרות שהוא היה בגולה. האם לסופר הזה יש לו כינוי ספרותי? לא, יש לו שם. לא שלום עליכם ולא מנדלי, לזה אתה מתכוון. לזה רצית לומר, נכון. בדמות הספרותית אתה מתכוון לא לאדם, אלא... לאדם, אדם. אדם המופיע בספר. נא לשאול. פינסקר.
מה? לא פינסקר, לא. האם זה בסיפוריו של אברהם מפו? כן, נכון, נכון מאוד, זה קשור לאברהם מפו, נכון. האם זה אמנון? לא, זה לא אמנון. האם זה בחורה? לא, זה לא בחורה. אם כן, כנראה זה בחור. האם זה טיפוס שלילי או חיובי? הטיפוס הוא חיובי. אחי עזר, אבי עזר. לא, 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 מי זה יכול להיות? נו, תחשבו, תחשבו. האם זה בספר אהבת ציון? כן, נכון, זה בספר אהבת ציון, מי זה יכול להיות עכשיו? עמיקם. לא, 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 תספרו את כל... עזריקם. לא, נו, מי זה יכול להיות? נו, מה שמו, באמת? סופרים שם את כל, סופרים את כל הטיפוסים עכשיו. ידידיה? לא. יורם? לא. לא יורם. עזריקם? לא. גל? לא. מי זה עוד יכול להיות? אבישי? לא, יש עוד טיפוס אחד, מי עוד? יורם? לא! אפאל אולי? לא, לא אפאל. אתם סופרים את כל הטיפוסים ולטיפוס הכי ברור. הזקן? לא! זכריה? לא! איתמר? לא! נו מי זה יכול להיות? מאהבת ציון של מפו, איזו דמות? היו שם אמנון ותמר? אמנון ותמר ויורם, אמרתם כבר, אז הריקם... קרמי? קרמי, לא. צדוק לא. צדוק לא. נו מי זה יכול להיות? הזמן עובר, מיד הזמן יעבור ואתם לא תגיעו הפעם, אני רואה. אבל אתם כבר נמצאים באהבת ציון, נו מה המצב? אולי מישהו יזכר ברגע האחרון, כמה זמן עוד? עוד שתי שניות. הזמן עבר, אני מצטער, הפעם לא הגעתם. השם הוא פשוט תימן, יש שם דמות, אני קראת בשם תימן. ודווקא לתימן לא הגעתם ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם הבא. שיעול. אני חוזר, שיעול. הנעלם הבא הוא קול, נא לשאול. קול המסתורי? הקול המסתורי לא, הוא לא כל כך מסתורי, לא. קול המסמל משהו? הוא מסמל משהו, כן, אבל שאלה מה? בשטח הדתי? הדתי לא. קול שבא בעל עבר, עבר עתיק, בעל עבר? בעל עבר? אני חושב שהוא התחיל באמת מזמן מאוד, אולי מיום שהאדם נברא, אני לא בטוח. האם זו יללה? יללה? לא, זאת לא יללה. קול של אדם? קול של אדם, כן. האם זה בכי? בכי לא. זו קריאה? קריאה לא. צחוק? גם לא צחוק. קול בכל הגילים? אפשר להשמיע את הקול הזה מלי מיום שנולדים כמעט, אם אני לא... הוא מסמל משהו הקול הזה? הוא מסמל משהו, כן, הוא מסמל בעצם משהו. האם זו פעייה? פעייה? אתה שמעת בני אדם פועים? אני עוד לא. כן, תינוקים. אתה מתכוון לבחייה. כן, נכון, בעצם אתה צודק. לפעמים קוראים לבחייה פעייה. נא להמשיך, כן, הזמן עובר. פיהוק? חיבוק? פיהוק! איזה? פיהוק? לא, לא, לא פיהוק, לא. גם לא גיהוק. גם לא גיהוק, לא. האם זאת גאיית התינוק? לא. נא לשאול, נא לשאול. חוק? לא. הפעולה הזו נעשית בכל הגילים. אני חושב שבכל הגילים, כן. האם הפעולה הזו מאיזה גורם שהוא מכריח את האדם לעשות הפעולה הזו? כן, יש גורם בדרך כלל. נא לשאול, נא לשאול. האם זה גיהוק? לא, זה לא גיהוק. נא לשאול, אם כן דווקא בפעולה הזאת אתם מתקשים קצת. מוזר. נא להמשיך. האם זה פעולה שנעשית בחלק של הפה, בפה? היא נעשית בפה, כן. האם זה שיעול? שיעול, נכון מאוד. נכון מאוד. ואני מוכרח לומר שכאן הקהל באולם כל הזמן הדגים לנו את הנעלם הזה, והצוות משום מה לא הבין את הרמז. כל הזמן השתעלו באולם, אבל הצוות לא הבין את הרמז. כמה זמן? דקה ו-32 שניות ואנו עוברים לנעלם הבא. הנעלם האחרון. כל ישראל לעולי תימן. אני חוזר. כל ישראל לעולי תימן. הנעלם האחרון הפעם הוא אמירה. נא לשאול. תנכית? לא, היא לא מופיעה עדיין בתנך, לא. חדישה? היא חדישה, כן, בהחלט. לכל הגילים? מה זאת אומרת בכל הגילים? עם האמירה הזו אמר איזה אישיות דגולה? אישיות דגולה? לא ביותר. קשה לומר פה, קשה לענות על השאלה הזאת. אמר, האמירה הזו אמר היא לא נכונה. האמירה הזו מביעה משהו? כן, היא מביעה משהו. מצב מסוים? מצב מסוים, לאו דווקא מצב, לא. היא אמירה למצב מסוים, לתגובה מסוימת. לא מצב ולא תגובה, לא. זה איזושהי הוראה? זאת גם לא הוראה. אמירה של אדם? כן, אמירה של אדם. ואיחולים? איחולים? לא, זה לא איחולים. של אדם שהוא קיים, חי? כן, האדם הזה קיים וחי, כן. אישיות מדינית? לא אישיות מדינית. מדעית? לא. גם לא מדעית. אומנותית? אומנותית, זה קשור, היא קשורה באומנות, כן.
אבל לא, האמרה הזאת לא קשורה בזה, זה לא חשוב ברגע זה. אמירה, לא אמרה. זה ביחס שבין אדם לחברו? לא בדיוק. בין אדם לעצמו? גם זה לא בדיוק. כותב האמרה הזו סופר יהודי כאן? קודם כל לא אמרנו שהאמרה הזאת בכלל נכתבה, דבר ראשון. אז זה פתגם למעשה. זה גם לא פתגם. האם זו אמירה עממית? גם לא אמירה עממית. היא מורכבת מכמה מילים? כן, היא מורכבת מכמה מילים. שלוש מילים? יותר. ארבע. ארבע מילים, כן. וכאן... נו, נא להמשיך, הצוות מתקשה דווקא בנעלם הזה. אדם שמשמש בתפקיד כיום. כן, הוא משמש בתפקיד. מהכנסת? באומנות. לא מהכנסת. בתפקיד באומנות? זה קשור באומנות. בתיאטרון? גם בתיאטרון הוא קשור בעצם, אבל לא בקשר לאמירה הזאת. בתרבות? בתרבות. כן, קשור בתרבות, בהחלט. אבל לא חשוב האדם, חשובה האמירה ברגע זה. נפש בריאה בגוף בריא? לא נפש בריאה בגוף בריא, לא. דווקא בנעלם הזה הצוות מתקשה, בנעלם האחרון שלנו הפעם, נא להמשיך. האמירה קשורה לצבא? לצבא היא לא קשורה, לא. האם זה שייך בכלל לשידור כאן? לשידור? כן, אבל לא דווקא לשידור כאן. זה קשור באדם מסוים שנמצא כאן? לא. האם זה מבוצע על ידי חברת אנשים? לא חברת אנשים. האם זה אמרה כללית? לא אמרה כללית. מבוצע על ידי קריין? כן, על ידי קריין. האם זה כל ישראל? כל ישראל העליתם! כן, נכון מאוד. ברגע שהגעתם לשידור, הגעתם בקלות גם לנעלם האחרון, והנעלם היה כל ישראל לעולי תימן. בזאת אנו מסיימים הפעם, שלום רב לכם ולהשתמע.